שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגת נס קפה. המצרכים הם כוס ורבע קמח מנופה, 3 ביצים, חצי כוס סוכר, חצי כוס שמן, חצי כוס מים רותחים, כפית מלאה נס קפה, כפית אבקת אפייה, חצי כפית קקאו, לציפוי אגוזים טחונים ורבע כפית קינמון. אופן ההכנה: אני שמה את הנס קפה בחצי כוס מים רותחים, מערבבת היטב ומניחה בצד שיתקרר לפחות רבע שעה. אני שמה בקערה את הביצים ומערבלת מעט. אני מוסיפה את הסוכר וממשיכה לערבל. אני מוסיפה את השמן וממשיכה לערבל. אני מוסיפה אבקת אפייה ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקקאו ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הנס קפה ומערבבת היטב. אני מוסיפה את הקמח בהדרגה ומערבבת היטב, שלא יהיו גושים. שימו לב, הבלילה נוזלית ומניחה בצד. אני שמה בקערה את האגוזים הטחונים והקינמון ומערבבת היטב ומניחה בצד. העוגה מתאימה לתבנית English cake. אני משמנת את התבנית.
אני יוצקת את הבלילה לתבנית ומפזרת מעל את האגוזים התכונים. מכניסה לתנור שחומם מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-35-40 דקות. אפשר לבדוק עם קיסם כשהוא יוצא יבש. אני מוציאה את העוגה מהתנור ומצננת לחלוטין. אני משחררת את העוגה מדפנות התבנית. העוגה מאוד טעימה ורכה. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.